טוב, אז 10:30 ואני עומד לפניכם ואני נרגש ממש לפתוח בעצם את כנס השקת מדד אתרי האינטרנט של הרשויות המקומיות, לא שומעים אותי? שומעים, לשנת 2022. אנחנו פה במשפחה ככה מצומצמת, בעיקר בגלל ש... המצב בארץ, ובעיקר בגלל ששלחנו לינק לשידור בזמן אמת, והרבה מהחברים והחברות שלנו בעצם בחרו לצפות בלינק ולא להגיע לאוניברסיטה, לתל אביב בעצם. אוקיי, למי שלא מכיר, שמי מיכאל יוחאי, אני עורך דין ואני מנכ"ל של העמותה של שקיפות בינלאומית ישראל, שביל, במעל 3 שנים האחרונות בעצם. אז ככה, לצידי בעצם יושבת השופטת בדימוס נילי ארד, יושבת הראש של העמותה שמלווה אותנו כבר שנים רבות, ובאמת עמוד התווך של השותפים שלנו, שאנחנו השנה ממש שמחים, ממש שמחים, מאיגוד האינטרנט הישראלי, עורך דין יורם הכהן, הוא המנכ״ל של האיגוד. ואחרונה חביבה שבלעדיה לא יודע, היינו מתקשים עם המדד ב-14 שנים האחרונות, דוקטור גלית אבידר, מנהלת המדד. ואני אהיה קצר, אני רק אציין בעצם מה סדר הזמנים למפגש היום. אנחנו מיד נשמע את דברי נילי, שתפתח באופן רשמי את הכנס. מיד אחרי כן ברכות מהמנכ״ל של איגוד האינטרנט, עורך דין יורם, כמו שאמרתי. לאחר מכן בעצם נצלול למתודולוגיה של המדד ולתוצאות, שאני בטוח שזה מה שבהחלט מרתק ומעניין, עם דוקטור גלית אבידר. מיד אחרי כן אנחנו נפתח את הדיון להתייחסויות פומביות. אני אשמח שמי מהנציגים שנמצאים כאן מהערים תעמדו לפני שאתם מדברים ותציגו בעצם את עצמכם, מאיזה עירייה אתם ומאיזה רשות אתם, ובעצם תשתפו אותנו בתחושות, במחשבות ובכל מה שזו עבודה. אני מוכרח להודות שאנחנו מדברים על סיום של תהליך שהוא כמו לידה. תחשבו שזה לקח לנו 9 חודשים להגיע מהיום שהתחלנו לעשות את כנס הפתיחה לכנס ההשקה שזה היום. כמו ששמתם לב בחוץ, לא שמנו את הספרים של המדד כדי שלא תתחילו להתעסק איתם. ביד בסיום אתם תקבלו את החוברות ונחלק לכם אותם. אבל בחוץ יש את המדד של 21, של שנה קודמת, וגם את הספרים, את שקיפות, שחיתות ומה שביניהם, שכתבנו לפני, בשנת הקורונה, ואתם מוזמנים לקחת, שיהיה לכם בספריות, יש שם מאמרים מדהימים שחשובים, הם קצרים, תמציתיים, והם מתייחסים לנושא, למה אנחנו בכלל פה, בסופו של דבר, מה השקיפות ושחיתות, איך זה מתחבר בכלל, ולמה חשוב שאנחנו נדע להבחין, בעיקר בעת הזו, בין הדברים. אז מילה אחרונה, חברים, אנחנו גם בסיום האירוע, אנחנו נציג את הספר המדפדף. את הספר המדפדף אני אשלח לכל המיילים, כולל לראשי הערים וראשות הערים, וזה דיגיטלי, יהיה לכם את זה כקישור, תוכלו לפתוח, ואתם יכולים לפתוח כל תוצאה. זה לא שאתם חייבים לעבור את כל ה-80 עמודים, אלא אתם יכולים להצביע על משהו שאתם רוצים להתעמק בו ולקרוא רק אותו, כך שזה מתודולוגיה, תוצאות, וכולי. אז למה להעריך שאפשר לקצר? השופטת ארד, תודה. בוקר טוב. אני הסתובבתי ביניכם, אמרתי לחלקכם שאיתכם דיברתי שאני מרגישה כמו המחתי נסתה. סליחה על ההתבטאות הזאת, מפני ש... הקשר שלנו איתכם זה קשר משפחתי. בסופו של דבר כולנו, איך אומרים היום, כי אני לא בטוחה שזה לגמרי נכון תמיד, אבל כולנו אחים ואחיות. אבל אתם חלק אינטגרלי מהפעילות שלנו, ואנחנו בהחלט עומדים לשירותכם,
וביחד עשינו מעשה. אז אני אגיד כמה מילים. בוקר טוב לכולנו, באי כנס ההשקה והצופים בנו מרחוק. אנו מתכבדים להגיש את הממצאים והמסקנות במדד שקיפות אתרי האינטרנט ברשויות המקומיות לשנת 2022. עד שנגיע לדיון בליבת הדברים, למשתמע ממנה ולשאלתכם, ומהו הציון שקיבלה הרשות שלי, שזה באמת מה שמעניין אתכם בסופו של דבר, נעמוד בקצרה על מהותו של המדד ועל הנגזרת ממנו, על תהפוכות הימים האלה והשלכותיהם על מהלך חיינו. מדד 2022 מכוון לבחינת שקיפות אתרי האינטרנט של 121 רשויות בישראל, בתחולה של 115 קריטריונים, המכסים את חובת השיקוף המידע של כלל השירותים שהרשות מעמידה לרשות תושביה ועבורם. אלה שיושבים כאן וצופים בנו בבית, אתם כבר מכירים את המדד, בהחלט. שיקוף המידע באתר האינטרנט מעניק לתושבים אפשרות לעמוד על מיצוי זכויותיהם, ובמידת הנדרש לקיים ביקורת על אופן התנהלות הרשות והשירותים שהיא מעמידה לרשותם. יתרה מזו, ואני בטוחה שאתם תסכימו איתי, שיקוף המידע לציבור ושיתופו באמצעות אתר האינטרנט של הרשות הוא בבחינת הצהרה הנשמעת מפי נבחרי הרשות העומדים בראשה והפועלים בשמה ומטעמה, בדבר מחויבותם לפעול בנאמנות, ביושרה, בהגינות ובטוהר מידות. וזאת, רבותיי, מתוקף היותם נאמני הציבור ושלוחיו, וכפי שנאמר באחד מפסקי הדין, אשר משלהם אין להם ולא כלום, וכל שיש להם, למען הציבור יש להם. המחויבות לערכים אלה על בסיס ההגנה על שלטון החוק, יש בה כדי להגביר את האמון ושיתוף הפעולה למען הכלל. מתוך שאנו מוכירים את חשיבות פעילותן של הרשויות המקומיות, ואת תרומתן המשמעותית לתושביהן, נמשיך אנו בעמותת שביל בעשייה משותפת עם הרשויות להגברת שקיפות המידע לציבור ויישומו הלכה ולמעשה לאורכי היסוד שהם נר לרגלינו. מחויבות זו של הרשות והשלכותיה, אלה יבואו לידי ביטוי מיוחד בשנה זו 2023, במהלכה יתקיימו הבחירות במגזר המוניציפלי בישראל. הגשמת תכליותיו של המדד באה בגדר הערכים והנורמות אשר להנחלתם פועלת עמותת שביל, והן שקיפות, טוהר מידות, ביסוס ערכי היסוד עליהם מושתתת הדמוקרטיה, יושרה, אתיקה ואחריותיות, שהן אבני הדרך להתמודדות האפקטיבית עם תופעות של שחיתות ומניעת התפשטותה בחברה הישראלית. מכובדיי כולם, ערכי היסוד עליהם מושתתת מדינת ישראל נקבעו במגילת העצמאות ונבנו בפסיקתו רחבת היריעה של בית המשפט העליון. לאורם בנו הורינו ובנינו כולנו משך 75 שנה דמוקרטיה ליברלית במדינה לתפארת, בית לעם ישראל ותפוצותיו, מדינה הנחשבת לנס של המאה ה-20, הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון. הבניין המפואר הזה עומד להתנפץ לנגד עינינו, בעוד אנו נמצאים במאבק על שלטון החוק, בדרישה לעצור לאלתר כל מהלכי חקיקה, אשר מטרתה חיסול הביקורת השיפוטית על פעולות השלטון, וזאת בכסות של רפורמה במערכת המשפט, שאיננה אלא הפיכה משטרית, המביאה אותנו כבר היום לעברי פי פחת של משבר חוקתי. אתם, ראשי הרשויות המקומיות בישראל, הבעתם רצונכם לקיומו של שיח.
איתכם אנחנו מוסיפים וקוראים להצלת העם מקריסה ערכית, מפילוג ומשבר. שינויים מהותיים מקיימים בהסכמה ציבורית רחבה, בהגנה על שומרי הסף המופקדים מעצם מהותם על הגבלת כוחו של השלטון, כל שלטון, מפני שרירות, מפני פגיעה בזכויות המיעוט, מפני פגיעה בזכויות האדם, שהם מעצם מהותה של דמוקרטיה ליברלית. מכובדיי, בשנותיה הראשונות של המדינה שרנו לה שירי מולדת. רבים מכם צעירים, אבל אולי יש עוד כמה שמכירים את שירי המולדת האלה. אני הייתי בין אלה ששרנו, אנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות בה. כך שרנו לארץ האהובה שלנו. זו השעה לבנות יחדיו, בשיח משותף, בהסכמה רחבה, חוקה לישראל. רק כך נצא מחוזקים מן השבר המאיים על כל אחת ואחד מאיתנו. אסיים במילות תודה. תודה לחברות ולחברי הוועדה המייעצת למדד. תודה לצוות שביל ובראשם המנכ״ל שלנו מיכאל יוחאי. תודה לכל העושות והעושים במלאכה ברשויות המקומיות, המופקדים על אתר האינטרנט ופיתוחו, לכם מגיעות מחיאות הכפיים. תמחאו למען עצמכם, אתם אלה שיושבים כאן, אתם אלה היושבים והיושבות, כן, אתם עושים ועושות במלאכה, אתם מביאים ומביאות לראשי הרשות שלכם את הכבוד המגיע. תודה לשיתוף הפעולה ההדדי, חשוב מאוד, שיתוף הפעולה ביניכם לבינינו עם צוות שביל, בכל הנוגע למדד, דרכי ניהולו והתנהלותו. תודה לגלית אבידר, מנהלת המדד. ותודה מיוחדת לבסוף, שזו גם ההתחלה, ליורם הכהן, מנכ״ל איגוד האינטרנט הישראלי, אשר בזכות תרומתו החשובה, ניתן היה לקיים את המדד המורחב לשנת 2022. נעשה יחדיו כולנו ונצליח. תודה. בוקר טוב לכולם. אני רוצה להודות לעמותת שביל שהזמינה אותנו להשתתף במדד הזה. איגוד האינטרנט הישראלי היא עמותה שלמעשה הכניסה את האינטרנט לשימוש במדינת ישראל בשנות ה-90. אמרו לי לא לדבר קרוב מדי. עכשיו שומעים? איגוד האינטרנט הישראלי היא עמותה שלמעשה הכניסה את האינטרנט לשימוש במדינת ישראל בשנות ה-90. ואנחנו מנהלים כבר משנות ה-90 שתי תשתיות מרכזיות של האינטרנט הישראלי, את מרחב שמות המתחם של נקודה.il ולאחרונה גם את נקודה ישראל ואת מחלף האינטרנט הישראלי. זה אלן שתי תשתיות שהן ממש שתי תשתיות עכשיו, בסדר? אמרו לי פשוט לא לדבר קרוב, אבל אני כנראה את זה. שתי תשתיות מרכזיות בפעולת האינטרנט בישראל, ובעצם תחתן פועלים כל אתרי האינטרנט של בישראל, בעיקר של שירות הציבורי, למשל gov.il, זה שירותי הממשלה, ותחת miuni.il נמצאים רוב אתרי האינטרנט של הרשויות המקומיות. כשעמותת שביל פנו אלינו, אנחנו במקביל ניהלנו תהליך של בניית מדד לגבי הנגשת שירותי הממשלה בערבית לציבור הערבי ומידת ההנגשה שלהם, ככה שהפנייה הזאת מאוד מאוד התיישבה על הפעילות שלנו, כי איגוד האינטרנט הישראלי הבין כבר בשנות ה-90 שהשד הזה שנקרא האינטרנט לא יחזור לבקבוק, ויש לו השלכות מדיניות ציבורית שמשפיעה על פעילות הכלכלה והחברה במדינת ישראל. האינטרנט היום הוא הביטוי לכל הזכויות האזרחיות שיש לתושבי מדינת ישראל ואזרחיה. כל השאלות החוקתיות שעולות ביחס בין המדינה
לבין האזרח עולות היום בהקשר של האינטרנט, ואם אנחנו מדברים כרגע בנקודה הקונקרטית הזאת, זה האופן שבו הרשות המקומית מנגישה מידע, היא מנגישה דרך האינטרנט. היום הממשק העיקרי של הרשות מול האזרח הוא דרך האינטרנט, בין אם זה באתר האינטרנט, בין אם זה אפליקציות שהיום הרשויות המקומיות משתמשות בהן לצורך ממשק מול האזרח. כל הפעילות של הרשות המקומית מתנהלת היום בצורה דיגיטלית. ובהקשר הזה אני רציתי להגיד שאני חושב שאנחנו, ואני פונה פה אל הרשויות המקומיות, אנחנו צריכים לקדם תפיסה שהייתי קורא לה עיצוב לשקיפות או Transparency by Design. זאת אומרת שכשבונים שירותים חדשים ברשות המקומית, צריך מיד לחשוב עליהם כמשהו שצריך להשקיף אותו לציבור. זאת אומרת, אין שום דבר שהיום אנחנו בונים במערכת מידע של רשות מקומית, שלא צריך מראש לדעת, אנחנו נצטרך להשקיף על ציבור, כי זו מערכת היחסים בין התושב לאזרח, היא עוברת דרך האינטרנט, היא עוברת דרך הדיגיטל. ומהבחינה הזאת, איגוד האינטרנט הוא פרטנר לקידום המיזמים האלה, ואנחנו שמחנו לתמוך במיזם הזה של המדד, שהוא מדד חשוב ביותר, מכיוון שהוא מצייר תמונה השוואתית, שבסופו של דבר תדחוף את כל השלטון המקומי במדינת ישראל, לשפר את שקיפות המידע שלו דרך האינטרנט לתושבים, וזה מבחינתנו דבר חשוב. אז אני מודה לכם על ההזמנה, ו... נעבור לגלית. עכשיו חברים, בעצם הגיע העת, דוקטור גלית אבידר, הרבה תודה ליורם. אתם רוצים לרדת? בבקשה, בבקשה, בבקשה. אני יודעת מה מציגה. יופי, אז גלית בעצם תתאר את המתודולוגיה, את התוצאות כפי שאמרתי מקודם, ובעצם את המדד. שלום לכולם, אני באמת נרגשת לעמוד מולכם אחרי הרבה מאוד מאמצים של הרבה מאוד אנשים, גם אלה שבדקו את האתרים וגם האנשים המצוינים בכל הרשויות המקומיות שעבדו כדי שהציונים שלהם יהיו טובים יותר ממה שהם. ואני רוצה לספר לכם על המדד הזה, מדד של 14 שנה שהתחיל נורא בקטן, בדיקה של מעט מאוד רשויות, והגיע היום ל-121 רשויות עם 115 קריטריונים שרובם, 113 מהם, עם ציון מספרי, עלייה דרמטית ומשמעותית במדד הזה, מהיום שהוא התחיל עד היום שהוא נמצא היום, והוא באמת באמת מקור לגאווה לי, לעמותה, אני חושבת שגם לרשויות המקומיות שעובדות מולנו ולא מוותרות לנו ומשגעות אותנו לאורך כל הדרך על כל פיפס שאנחנו מבקשים, ולכן באמת גאווה גדולה. בואו נתחיל לספר את כל התהליך. אז אנחנו מתחילים כמובן מהמטרה שלנו. המטרה, אני חושבת שהיא נאמרה על ידי כל הדוברים כאן, אבל אנחנו נחזור ונגיד אותה בצורה ברורה, וגם נעשה הבחנה מאיזשהו משהו שתמיד יוצר איזשהו בלבול, בעיקר באלה שמגיבים לנו אחרי שאנחנו מפרסמים את המדד. המדד הזה, המטרה שלו היא לקדם את השקיפות ואת המידע הברור שנמצא באתרי הרשויות המקומיות. למה אני מתכוונת שצריך לעשות הבחנה ברורה? אנחנו לא בודקים כאן את מידת השקיפות של פעילות הרשות. זו נקודה נורא חשובה להבהרה,
כי הרבה פעמים פונים אלינו, אבל ראיתם מה קרה ברשות? אז אנחנו בודקים את האתר אינטרנט, כאשר אנחנו באמת באמת מאמינים שאתר האינטרנט הוא הפנים של הרשות, וככל שהוא יהיה יותר שקוף, ככה זה יקדם יותר את השקיפות בשאר הפרמטרים של הרשות המקומית. אני הולכת קצת לדבר על התהליך שעברנו משנת 2009, אבל ממש בקצרה, כי אני רוצה להקדיש יותר את הזמן לתוצאות ולמסקנות שלנו. התהליך שעבר המדד משנת 2009, כפי שאמרתי, הוא תהליך מאוד מעניין. הוא התחיל עם משהו כמו כ-30 קריטריונים ונבדק על 15 רשויות בלבד בתחילת הדרך, ובשנת 2011 התקבלה החלטה שאנחנו הולכים לעשות משהו הרבה יותר משמעותי, בדיקה לא רק של קריטריונים לפי חוק חופש המידע, אלא בדיקה של קריטריונים שהרבה מעבר לנדרש, מה שנקרא Beyond Compliance. וגם אם היינו סקפטים קצת בתחילת הדרך, ראינו לאורך הדרך איך הדברים האלה עושים את ההשפעה שלהם. אני לא מדברת במיקרופון, אוקיי. אז זה יותר טוב? תודה. אז ראינו את ההשפעה לאורך הדרך, הפקנו לקחים לאורך הדרך, והגענו עד שנת 2016-2017, שם כבר בדקנו את 76 העיריות שהיו, ובדקנו כבר הרבה מאוד קריטריונים, זה השתנה, 57 קריטריונים ב-2016 ו-2017, ואפילו כבר היינו יכולים לעשות השוואה בין שתי השנים האלה, 2016-2017. אבל ההבדלים המשמעותיים הגיעו בשלוש שנים האחרונות. כאשר הבנו ב-2017, שיש תגובה מהרשויות, שרשויות עושות את כל המאמץ לקבל ציונים גבוהים, הבנו שאפשר להתקדם הלאה, להוסיף קריטריונים, להוסיף רשויות. ב-2019 וב-2021 הגדלנו את מספר הקריטריונים בצורה משמעותית, ב-2019 ל-90 קריטריונים, ב-2021 ל-109 קריטריונים. נכון שב-2021 רבים מהקריטריונים שהוספנו לא ציינו בציון מספרי, ולכן זה לא השפיע על הציון על הציון הסופי של הרשות, מה שכל רשות מחכה לראות, אבל התווינו את הדרך לקראת הגדילה של המדד הזה ושל בדיקת קריטריונים נוספים שוב ושוב. ואז הגענו לשנת 2022. ב-2022 החלטנו ללכת באמת, הייתי אומרת עד הסוף, אבל הסוף עוד לא הגיע ויש לנו עוד הרבה שנים לפנינו, אז עד הסוף של שנת 2022 הרחבנו את תחולת המדד בשישה קריטריונים נוספים, הגענו ל-115 קריטריונים, 113 מהם עם ציון מספרי בניגוד למה שהיה עד אז, שרבים מהקריטריונים היו עם ציון של יש-אין, מה שלא נכלל בציון בממוצע הסופי של הרשות. ועוד עשינו דבר אחד, שזה כבר באמת שנים שלא עשינו, הגדלנו את כמות הרשויות שעליהן עשינו את המדידה. 121 רשויות, שכוללות גם את כל הערים בישראל, אבל גם מועצות אזוריות ומועצות מקומיות, תכף אנחנו נבהיר איך בחרנו אותם, מה היה ה... אז כפי שאנחנו רואים, אם אני עוברת למתודולוגיה, לבדיקה שעשינו, לצורת בדיקה, לתהליך בדיקה שעשינו, אז כמו שאמרתי, 115 קריטריונים, שחלקם הגדול נדרש על פי חוק, אבל חלק גדול נוסף הוא Beyond Compliance, כלומר מעבר לנדרש, כאשר אנחנו מאמינים באמונה שלמה שכל מידע, בין אם הוא על פי חוק ובין אם לא על פי חוק, נדרש לשקף אותו לתושבים, כי זה המידע שלהם, לא של הרשות, לא של ראשי הרשות, אלא של כל תושב ותושב, זכותו לדעת את הכל. בדקנו 18 קטגוריות
18 קטגוריות, נוספו קטגוריות לאורך 3 השנים, כאשר הקטגוריה האחרונה בשנת 2022 שנוספה היא תת קטגוריה של תכנון ובנייה שנקראת מידע הנדסי. אנחנו נבין את הממצאים שהיו בה ומה המשמעות שלהם. בשנה שעברה הוספנו גם קטגוריה נוספת שנקראת היערכות לחירום בעיר, וזה זאת קטגוריה שהיא מספיק חשובה לאור מצבי החירום שהמדינה שלנו נתקלת מדי פעם, בין אם זה מגפה ובין אם זה אסונות מזג אוויר למיניהם, ולכן יש חשיבות לכל הקטגוריות האלה. אני לא אזכיר את כל הקטגוריות כי את רובם אתם מכירים, אבל זה מתחיל מלקבל מידע פשוט של דרכי התקשרות, אבל ממשיך דרך שקיפות כללית לגבי ניגוד עניינים, ישיבות מועצה, מה עושים עם הכספים שלנו, מה עושים ברישוי עסקים, המון המון קריטריונים כפי שאנחנו נראה בהמשך, שיש להם הרבה מאוד משמעות לכל תושב ולכל אחד שמתעניין במה שקורה ברשות בה הוא חי. הניקוד אצלנו הוא ניקוד שלאורך כל השנים התמדנו בו, הוא אותו ניקוד, הוא נע בין, אתם תסלחו לי, אני אחרי מחלה ארוכה, הוא ניקוד שנע בין 0 ל-1, כאשר אין מידע הציון הוא 0, וכאשר המידע הוא מלא הציון הוא 1. בחלק גדול, תודה רבה, בחלק גדול מהקריטריונים אנחנו גם נותנים ציון של חצי נקודה למידע חלקי. כל פעם המידע החלקי משקף משהו אחר, בין אם זה חלקיות של הדוח או חלקיות של מספר השנים שהמידע מפורסם. זה אתם תוכלו לראות בחוברת שנחלק לכם בהמשך. בחלק מהקריטריונים נתנו גם ציון במקרים מסוימים של NR, non-relevant, ציון, זה לא רלוונטי כי יש קריטריונים שלא רלוונטיים לרשויות מסוימות. דוגמה אחת היא בדיקת איכות מי הרחצה בחופים, ששם לא לכל רשות יש חופים, אז לא לכל רשות רלוונטי הניקוד הזה, ולכן בקריטריונים כאלה חלק מהרשויות קיבלו את ה-NR, והקריטריון הזה לא נכלל בציון הסופי שלהם. עוד נקודה לציין זה ש-20 רשויות מבין 121 הרשויות שבדקנו השנה קיבלו ניקוד NR בחלק גדול במרבית הקריטריונים של תכנון ובנייה, מאחר ואין להם ועדת תכנון ובנייה עירונית אלא אזורית, ולכן הם לא קיבלו ציונים. כמובן שמספר הקריטריונים על פיהם נוקד להם הציון היה בהתאם נמוך יותר ממה שלשאר הקטגוריות. שני קריטריונים קיבלו ציון יש אין, מרכזי חוסן ותמיכה רב לשונית, שוב מהסיבות שזה הפך להיות מאוד מאוד מורכב לציינן את זה, מכיוון שלא לכל רשות צריך שיהיו את הדברים האלה, ולכן החלטנו להשאיר רק בשני קריטריונים אלה את הציון יש אין. את הציונים חילקנו לקטגוריות, החל מ-A פלוס ועד D, A פלוס זה המצטיינות שלנו, בין 95% ל-100%. רמה A ורמה B זה הציונים שנעו מ-70% עד 94%. רמה C זה רמה אחת מעל ציון טעון שיפור. גלית, אני אמשיך טיפונת. אז כמו שנאמר, החלוקה היא בעצם לרמות של A פלוס A, B, C, D. אתם יכולים להתרשם כאן לבד. הרמת הציונים מתחילה ב-95 עד 100 לרמה A פלוס. רמה A היא טוב מאוד, בין 85 ל-94, B בין 70 ל-84, C בעצם זה הרשויות שקיבלו בין 50, ציונים בין 55 ל-69, ו-D הרשויות שטעונות שיפור, כאשר אנחנו מדברים על ציונים מ-54 ומטה. חשוב לציין, אני ככה מוסיף איזושהי אנקדוטה קצרה,
אנחנו דיברנו בעצם על 121 רשויות, 122, אחרי זה נבהיר מה זה המספר 122, אבל 121 רשויות במדינת ישראל שנמדדו השנה, מקיפות למעלה משמונה מיליון תושבים. אנחנו מדברים בעצם על כל הרשויות, מועצות אזוריות ומקומיות וכמובן הערים, 78 ערים, מ-18,000 תושבים ומעלה נכנסו למדד הנוכחי. ואמרתי 122 בגלל שלקחנו גם את ג'לג'וליה כ-case study, ג'לג'וליה שנמצאים איתנו כאן, שבאו אלינו וביקשו שנמדוד אותם, למרות שהם רק 12,000 תושבים, הם ביקשו מדידה, הם ביקשו להיכנס לתוך התהליך לקראת ההמשך, כאשר בהמשך אנחנו בעצם רוצים לבחון את האפשרות שאנחנו נמדוד את סך הרשויות במדינת ישראל, שזה 257 רשויות שקיימות כאן. אז זה היה מעין פיילוט, ופיילוט מאוד מעניין. אוקיי, נקסט, איך אני עובר בנקסט? בואו נראה, לא? מה? הנה, אז המתודולוגיה, רגע, הנה, אוקיי. הנה, פשוט הקדמתי את עצמי. אז השתתפו במדד 78 ערים, 24 מועצות מקומיות ו-19 מועצות אזוריות. כן, אני יכול לחזור. בבקשה, אלו משתתפי התהליך, וכמו שאמרתי, זה כמעט 90 ומשהו אחוזים מכלל תושבי מדינת ישראל. שזה בהחלט מכובד, וזה המדד הכי גדול שנעשה. איך את? אני אנסה להמשיך. יאללה. הרבה תודה, ורק רפואה שלמה לגלית. כן, כן, אני אעשה, אני אנסה. תרחשי, המיקרופון יעשה את שלו. טוב, אני אנסה. אני מתנצלת. זה עוד לא קרה לי. טוב, אני אעבור הלאה. אני קצת אספר על התהליך. התהליך שאנחנו עשינו הוא תהליך שאנחנו חוזרים עליו כבר כמה שנים, כי הוא מוכיח את עצמו כמאוד מוצלח. אנחנו פותחים בפנייה לרשויות, מספרים להם שאנחנו מתחילים לעשות את המדידה, נותנים להם את המדד כדי שהם יוכלו להתחיל לשפר את האתרים שלהם. לוקחים הרבה מאוד סטודנטים שמשתפים איתנו פעילה, מלגאים למיניהם, שמודדים את כל הרשויות, עושים בקרה על המדידה שלהם, ואז אנחנו מתחילים בשיתוף עם הרשויות. יש לזה הרבה מאוד משמעות למה שאני אומרת עכשיו, כי אחר כך אתם תראו מה משפיע על הציון באמת. ואנחנו רואים שאנחנו משתפים את הרשויות בתוצאות של המדידה, מה שקורה זה שאנחנו מקבלים הרבה מאוד תגובות מהרבה מאוד רשויות שישר בודקים מה היה אצלהם. השלב הזה שגלית מדברת עליו, זה שלב הפינג פונג, חברים וחברות וחברים. שלב הפינג פונג הזה שאנחנו עושים מהרשויות, כשהרעיון הוא לעשות, ומי שמשתף איתנו פעולה כמה שיותר הדוק, אז בעצם מקבל כמה שיותר פעמים אינדיקציה לתוצאות שלו. אני פה פותח ומגלה לכם סוד שלא להפיץ החוצה, אני ממש מבקש. חבר'ה, אין לנו שום עניין, ממש שום עניין בתוצאות ובציונים להגיד אלה יותר טובים מאלה. יש לנו עניין אחד ויחיד, שאנחנו נהיה שקופים כמה שרק אפשר לטובת התושבים שלנו. והסיבה היא פשוטה. כשראש עיר מנחה מלמעלה, ואנחנו מאמינים שזה טופ דאון, מנחה מלמעלה ואומר, אני שקוף בעירייה שלי, ואני מראה גם דברים שאני לא חושב שהצלחתי בהם בשנה האחרונה, ואני מראה את הפרוטוקולים לא רק בסיכומים שלהם, אלא אני מצלם את הפרוטוקולים ואני משדר אותם בזמן אמת, ואני אומר לכם בדיוק מה קורה עם המכרזים, ואני אומר לכם בדיוק מה קורה עם התקציב, איך הוא מחולק ולמה הוא הולך, ומה קורה בירוק מבחינת העיר, למה זה חשוב הנושא הסביבה לעיר? זה חשוב מסיבה אחת. אני רוצה לעבור עכשיו לא יודע לאן, למקום אחר בארץ. אני רוצה לדעת מה מקדמי זיהום האוויר ביישוב הזה שאני רוצה לעבור אליו. כמה עצים יש ביישוב?
מה הנגישות של בתי הספר? הדברים, הנושא של חירום. כל הפרמטרים, כמו שכולכם יודעים כאן, אלו פרמטרים מרכזיים במדד, ולכן הם כל כך חשובים, ולכן אנחנו מתייחסים אליהם כמו שאנחנו מתייחסים. אגב, לא רק אנחנו, אתם מתייחסים אליהם, ואתם משנים. הפינג פונג הזה נועד בשביל לתקן, בשביל שאנחנו נעשה יותר טוב. ומי, כמו לוזית פה מקרית שמונה, שהיא התווכחה לנו וישבה לנו כאן על כל חצי סעיף, כדי להודות על הדבר הזה, אולי נשמע אחרי זה כמה מילים. אוקיי. יחד, לפני שאני עובר לכאן, אני רוצה לומר עוד מילה אחרונה. כמובן, בכל זאת אנחנו עושים מדד, ואתם מבינים את העניין, ולכן חייב להיות דדליין. יום העין, מה שקרים בצבא, או יום סיום, כל הפינג פונג הזה שתיארתי, הוא בעצם נעילת המדד. שעה 12, זה היה נדמה לי ב-24 לאוקטובר, נעלנו את המדד, וכל מה שתוקן אחרי כן, זה מצוין. אבל זה למדדים הבאים. כרגע למדד הספציפי הזה נכנס מה שאנחנו בדקנו. אגב, יש פה כמה וכמה, צריך להודות, יש פה כמה וכמה עיריות שבעצם היו בשלבי החלפת כל האתר שלהם. והם קיבלו ציונים נמוכים. יש עירייה אחת שהייתה אצלנו דוגמה, ושממש נחתכה בחצי בציונים שלה. ואתם יודעים למה? מסיבה פשוטה, הם החליפו את האתר, הם לא הספיקו להעלות את כל הדברים בתרגומים לכל השפות הנדרשות וכיוצא בזה, ולכן. אבל אנחנו לא יכולים לעשות, לקחת את זה בחשבון, כי אנחנו מסתכלים על יום העין, כמו שאמרתי, יום נעילת המדד, ולפי זה אנחנו חותכים את התוצאות הללו. אוקיי, אז בואו נסתכל. כמו שאמרנו מקודם, על מנת ככה להבהיר את הדברים, מדובר ב-18 קטגוריות, אוקיי? שימו לב להבדל. 18 קטגוריות, שנמדדות על פני 115 קריטריונים, על בסיס אותם קריטריונים. אז אתם יכולים לראות בעצם את התוצאות כאן, ההשוואתיות שגלית הכינה לנו. אז שימו לב שנושא של חוזים ומכרזים ונושא של כוח אדם, במדד הנוכחי אנחנו שומרים על רמה גבוהה מאוד. הרשויות שומרות בעצם על נתונים גבוהים בנושא הזה, והדבר הזה חשוב ביותר, ולא צריך להכביר מילים, להסביר למה מכרז, ככל שהוא יותר שקוף, וככל שחברי הוועדה של מי שפותח את המכרזים האלה, חשוב ביותר שיהיה נגיש לציבור, כדי שאנשים ידעו בעצם אם אני ניגשתי או אם לא ניגשתי, מי זכה ואיך זכה וכיוצא בזה. עוד ציונים גבוהים בנושא ממשק ידידותי למשתמש. גם כאן אני רואה שאנחנו בציונים גבוהים מאוד. דרכי התקשרות בציון A כללי. אנחנו מדברים רק על הקטגוריות כרגע וההישגים של לפי שנים. אתם יכולים לראות שבעצם זה קוריוז קטן, הייתה עירייה שבעצם ביקשתי, בפינג פונג אמרתי להם, חברים, כתובת, שכחתם לכתוב כתובת, אנחנו רוצים לדעת. הוא אומר, אין כתובת לעירייה, מה אני אעשה? זה יישוב, אז אתם יודעים מה, אני גאה לומר שזה חבר יקר, מנכ״ל תמרה, ביאן מטרי, שעשינו איתו עבודה מלווה במשך שנה שלמה, וכשהגיע לקטע של הכתובת, הוא אומר לי, מיכאל, אני מצטער, אין כתובת לעירייה. אז אמרתי לו, תחשוב, תהיה יצירתי. מה הוא עשה? למחרת, הוא לקח בעצם צילום של מפה, של ווייז, של מפה, כולל הווייז וכולל המפה, וזה מה שהוא הכניס לאתר, ובעצם אתם נכנסים לאתר של תמרה, זה מה שאתם יכולים לראות. הרעיון הוא שאתם תמצאו את הפתרונות ואתם תנגישו את הדברים, את התוצאות לתושבים שלכם, וזה מה שחשוב, זה ההישג שלנו בעצם, בסופו של דבר. אוקיי. בטח. אני פה רק סינונים. קטונתי. אני ממש ממש מתנצלת על כל הדבר הזה, אני אנסה כמה שאני יכולה. אני רוצה לדבר על הממצאים. כדי שאנחנו נוכל להגיע גם למסקנות וגם לדברים שחשובים לרשויות כאן.
לגבי עצמן ולא רק הקטגוריות, אז אני רוצה להבהיר, להסביר את ההבדל בין הקטגוריות שקיבלו ציונים גבוהים לבין הקטגוריות שקיבלו ציונים נמוכים, או קריטריונים שקיבלו ציונים נמוכים. יש לזה מאוד חשיבות. אז קודם כל, שתי הקטגוריות שקיבלו את הציונים הגבוהים ביותר, זה חוזים ומכרזים, כוח אדם. יש להם, יש אמנם רק שני קריטריונים לקטגוריה הזאת, אבל זה דווקא משהו שהוא מאוד חשוב, כי חוזים ומכרזים בכוח אדם זה נקודה מאוד חשובה, כי תמיד יש איזשהו חשש שאולי תורפרים חוזים ואולי, וכאשר יש שקיפות בנושא הזה, זה מאוד משמעותי וזה מאוד משמח כשאנחנו רואים את ה... לא שומעים אותי? שומעים מצוין. שרואים את הציונים האלה, עולים ומקבלים את הציון הגבוה ביותר, וזאת גם הקטגוריה היחידה שהציון שלה השתפר יחסית לשנה שעברה, וכאן אני רוצה להדגיש, שימו לב, אנחנו אולי עושים השוואה לשנה שעברה, אבל ההשוואה היא עם כוכבית, כי שנה שעברה בדקנו רק ערים. השנה אנחנו בודקים את כל סוגי הרשויות, והרבה מהן, כלומר 43 אם אני לא טועה, 43 רשויות, בכלל לא נמדדו לפני זה. כך שכל ההשוואה הזאת היא בערבון, היא בערבון מוגבל, עד שנגיע להשוואה בין הערים עצמן לבין עצמן, אבל ההשוואה היא משמעותית, אז רק, אז העובדה היא שקטגוריה אחת גם עולה בציון, זה אומר המון וזה מאוד חשוב. נושא נוסף זה הממשק הידידותי למשתמש, אני מבינה, להבנתנו, זה נושא שהוא מאוד חשוב לרשויות. כדי שהתושבים יוכלו להיות בקשר, להבין את להבין את הדברים ויוכלו ויוכלו לקבל את המידע כמו שצריך. לעומת זאת, וכאן חשוב לנו להדגיש, זאת נקודה שחשוב לציין אותה. זאת נקודה שחשוב לציין אותה, זה הנושאים שדווקא קיבלו את הציונים הנמוכים השנה, ולא משנה גם זה לא משנה מה יחסית לשנה שעברה, כי שוב אני מזכירה, מדובר ב-121 רשויות. יש לנו את סביבה, מידע הנדסי והון אנושי ברשות. שלוש קטגוריות שמקבלות ציון בעצם נכשל, אין מילה אחרת להגיד את זה. ציונים של בין 43% ל-47%. והקטגוריות האלה הן משמעותיות, כי הן נותנות דיווח לתושבים על מה שקורה ברשות, בסביבה, על דברים שמשפיעים על הבריאות שלנו, על איכות האוויר, על איכות המים, במידע הנדסי, על מה שקורה במרחב הפיזי שלנו ועל הון אנושי, על מה שקורה מבחינת, בעיקר מבחינת המגדר, גברים ונשים, מה ממוצע השכר, כמה בכירים גברים, כמה בכירים נשים, כל הדברים האלה יש להם משמעות. העובדה היא שהקטגוריות שמקבלות את הציון הנמוך, וכמו שנראה בהמשך גם קריטריונים ספציפיים שמקבלים ציון נמוך, הם קריטריונים וקטגוריות שהן מכילות מידע של דיווח לתושב. כלומר, אם רוצים לפרסם ארנונה, זה נורא קל, כי אנחנו רוצים את הארנונה. אנחנו רוצים שהתושבים ישלמו לנו ארנונה. אבל כשאנחנו צריכים לפרסם מידע שמצביע על קבלת החלטות, על תהליכי החלטה, על מה קורה בתוך הרשות, זה לפעמים חסר, וזאת נקודה מאוד חשובה לתשומת לב, שכל רשות צריכה לשים לב אליה. אנחנו רואים כמובן שהממוצע השנה יצא יחסית נמוך מהשנתיים הקודמות, שוב בהתחשב בזה שמדובר בהרבה מאוד רשויות, בהרבה מאוד קריטריונים, בהרבה מאוד קריטריונים מצויננים, אז זה די מסביר למה הממוצע יורד, ועדיין זה ממוצע של 70% כמעט, וזה מכובד, ומכאן אנחנו יכולים לעלות יותר ויותר כל עוד יהיה שיתוף פעולה. אנחנו רואים שיש לנו 4 קטגוריות עם ציון מעל 90%, אין אף קטגוריה בין 80% ל-89%, ויש 6 קטגוריות של בין 70% ל-79%. אני מזכירה,
ארבע קטגוריות מתוך 18 קטגוריות היו עם ציון נכשל, שזה משהו שאנחנו צריכים לשים לב אליו ולראות. שימו לב, כמו שאמרתי, כל הקטגוריות עם ציון נמוך יותר השנה יחסית לשנה שעברה. והנה הגענו למה שמעניין. וזה, כן, אין בעיה. רק רגע. בסדר, בסדר. יהיה בסדר. אנחנו רואים שהממוצע של כל הרשויות עומד על 67%. ירידה משמעותית בממוצע בהשוואה לערים של שנה שעברה, אבל כמו שאמרתי זה הגיוני. יש לנו הרבה ערים, הרבה רשויות שהן חדשות למדד ולכן זה יכול להסביר את זה. עם זאת עדיין, 10 רשויות שכולן ערים שהשתתפו שנה שעברה קיבלו את הציון 100. שתי רשויות שהיו שנה שעברה עם ציון 100, למרות שאנחנו עלינו בקריטריונים, עלינו במספר הקריטריונים המצויננים בציון מספרי, ירדו, אבל ירדו רק מעט, הם ירדו ל-99%, כך שעדיין אנחנו יכולים להגיד שיש הרבה מאוד רשויות עם ציון מאוד גבוה. שתי רשויות ערביות ראויות לציון, זו נקודה מאוד חשובה, הרשויות הערביות בתחילת הדרך היו כולן, ללא יוצא מן הכלל, עם ציונים מאוד נמוכים. אנחנו רואים גם ברשויות ערביות, והפעם מדדנו יותר מ-20 רשויות ערביות, אנחנו רואים עדיין ציונים נמוכים, אבל יש עלייה לאורך הזמן, ויש רשויות שעושות את כל המאמצים להגיע לציונים מאוד גבוהים. דוגמה לכך זה יפיע ותמרה, שקיבלו כל אחת מהן ציון של 91%. זה ממש ממש ראוי לציון ושבח. אנחנו רואים שברמה A פלוס יש לנו 16 רשויות, 20 רשויות ברמה A, רמה B 22 רשויות, אבל רמה D, אני כל פעם חוזרת לזה, עדיין יש לנו לא מעט רשויות ברמה הזאת, שם אנחנו צריכים לראות איך אנחנו יכולים לשפר את הדברים. תסתכלו את ההבדל, אנחנו רואים שבמדד 2021 רוב הרשויות נמצאות בקטגוריות A פלוס, A ו-B, אבל במדד 2022 אנחנו רואים ירידה. שוב, תכף נסביר ממה לדעתנו נובעת הירידה הזאת. כשאנחנו עושים את החלוקה לפי ערים, מועצות מקומיות ומועצות אזוריות, אנחנו יכולים לראות שהציון הממוצע של כל הערים הוא הגבוה ביותר, מה שלא מפתיע, כי זה בדיוק העניין של שיתוף הפעולה עם המדד וההיכרות עם המדד. הם מקבלים ציון של 73% ממוצע לכל הערים. לעומת זאת, מועצות מקומיות ומועצות אזוריות, אם הם ציונים עם 51% ו-63%, והם משתתפות במדד פעם ראשונה, תכף נראה את ההסבר למה אנחנו חושבים שזה קורה. אנחנו גם רואים את הדבר הבא, אני עושה את זה פשוט כדי לעמוד בזמנים, אז אני עושה את זה קצת יותר מהר. אנחנו גם רואים שבערים הרוב נמצאים בקטגוריות A פלוס ו-A ו-B, ובמועצות מקומיות ובמועצות האזוריות הרוב נמצאים ב-C ו-D. זה בעצם מה שמוביל אותי, אני רוצה רגע לעבור לדבר הבא, מקוצר זמן אני מדלגת על דברים, או שאני יכולה? יש לי עוד 10 דקות. אז אני רוצה לעבור למדד שיתוף הפעולה, אם יהיה לנו זמן נחזור לשני השקפים שדילגתי עליהם. הפעם בדקנו את מדד שיתוף הפעולה בשתי צורות, ושתי הצורות האלה הוכיחו שכאשר רשויות מכירות את המדד ומשתפות פעולה עם העמותה, הן מקבלות ציונים גבוהים יותר בצורה מאוד ברורה. אז מה המדד הראשון? המדד הראשון זה מדד ההשתתפות. איזה רשויות נבדקו לאורך השנים לעומת רשויות שנבדקו פעם ראשונה השנה? ומה שאנחנו רואים, שהרשויות שלא נבדקו בשנה שעברה, הציונים שלהם יותר נוטים ל-C ו-D, הרוב.
והרשויות שנבדקו בשנים הקודמות, הציונים שלהם נוטים יותר ל-A פלוס עד B. מה שאומר שככל שאתה מכיר יותר את המדד, ככל שאתה מבין יותר את המשמעות של המדד של עמותת שקיפות בינלאומית, ככה האתר שלך שקוף יותר. זה מדד אחד. המדד השני הוא מדד שכבר עשינו אותו גם שנה שעברה, וזה הבדיקה של רשויות שהגיבו לנו. אנחנו, כמו שאמרתי בתחילת הדרך, לפני שהשתנקתי לגמרי, עברנו את הרשויות, נתנו לרשויות לראות את הממצאים שלנו, נתנו להם להגיב, הם הגיבו, נתנו להם עוד פעם להגיב, אפילו שלוש פעמים נתנו להם להגיב. ומצאנו שוב בצורה ברורה, רשות שהחליטה להגיב לנו, שהחליטה לבדוק את הממצאים ולהגיב, קיבלה ציונים גבוהים יותר. אנחנו רואים את זה, מי ששיתף פעולה בצורה, שיתוף פעולה גבוה, כלומר יותר מפעם אחת הגיבו לנו לתשובות שלנו, ציון ממוצע 92%, גבוה אפילו משנת 2021. שיתוף פעולה חלקי, כלומר רק פעם אחת הגיבו לנו, הממוצע 80. אלה שלא טרחו בכלל לכתוב לנו, להגיב, לשאול שאלות, להתעניין, לבדוק מה צריך לעשות, הציון הממוצע הוא 51%. מה שמראה שוב... שאלה, אני כאילו נתתי פידבק, אבל לא אוקיי, אז בואו אחרי זה מיד נדבר על הדברים האלה. אז במובן הזה, מה שאנחנו רוצים להראות זה שככל שרשויות מגיבות יותר, מתייחסות יותר, הן מקבלות ציון יותר גבוה, לא כי אנחנו נחמדים אליהם, כי האתר שלהם הרבה יותר מעודכן בכל הקריטריונים הנדרשים על פי המדד. אז הממצא המרכזי מדבר על מתאם גבוה בין מידת שיתוף הפעולה של הערים עם עמותת שביל, גם מבחינת התגובה לממצאים וגם מבחינת מידת החשיפה למדד. ולכן המסקנה שלנו, ואני חושבת שכל מי שיושב פה, וגם כל מי שנמצא אולי בזום, יסכים איתי, המדד שלנו מהווה כבר כמה שנים סרגל לאורו משפרים הרשויות את השקיפות שלהם. סרגל שהוא חשוב, סרגל שהוא עוד מתפתח ועוד יתפתח בתקווה. ואנחנו יודעים להגיד שרשות שמחליטה לקחת את זה לתשומת ליבה, להגיב לנו, להיות מולנו. אנחנו יכולה לספר לכם אפילו על רשויות שמתחילות לבקש, גם אם הן לא נמצאות במדד, הן פונות אלינו, הן פונות אלינו בבקשה שנמדוד אותם. רשות שבכלל לא פנינו אליה, פונה אלינו, אומרת, אנחנו רוצים שתמדדו אותנו, למרות שאין להם 100, הם לא מקבלים ציון 100. הם רוצים לדעת איך להשתפר, ולכן הם מבקשים שאנחנו נמדוד אותם, ולכן הסרגל הזה שאל מולו עובדות הרשויות עובד ומקדם את השקיפות ברשויות, ולכן יש לעשות חשוב, התהליך הלמידה אל מול העמותה הוא מאוד חיוני. עוד כמה מסקנות חשובות, בעיקר לדברים שראינו שאין אין מידע, סליחו לי רגע, במיוחד לגבי הדברים הפחות טובים שצריך לשפר אותם, כי המקום שלנו כאן הוא בשביל לשפר. זו המטרה בסופו של דבר, שיפור, שיפור, שיפור. הנושא של שקיפות כללי, קוד אתי, טופס ניגוד עניינים ופירוט הסכמים קואליציוניים, חברים, הדבר הזה שנה אחרי שנה אנחנו חוזרים ורואים שאין אין מספיק מידע בחלק גדול מהרשויות בנושא הזה. וזה כל כך קריטי, כי תסתכלו על מה זה מדבר. זה מדבר על הערכים, זה מדבר על זה שאנחנו בלב נקי עושים את כל קבלת ההחלטות, ולכן טופס ניגוד העניינים הוא חשוב. זה מדבר על הסכמים קואליציוניים, על איך מתקבלות החלטות, מה הובטח למי כדי לקדם את הרשות. זה דברים כל כך חשובים שצריך לשים לב אליהם, ואי אפשר לוותר עליהם בשקיפות באתרי הרשויות. נושא נוסף שראינו שהוא עוד פעם
לא מספיק חד בהרבה מאוד רשויות, זה הנושא של התקציב, המידע לגבי התקציב. גם שם כסף, אותו אנחנו משלמים, לא מספרים לנו איך מתכננים להוציא אותו, על מה מתכננים להוציא אותו, ומי מחליט על, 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 על ההוצאה הזאת. זה דבר שהוא קריטי. אני רוצה לדעת כתושבת העיר שלי, איך הכסף הזה יוצא ועל פי מה מתקבלות החלטות, ולכן הנושא הזה הוא חשוב. שימו לב, אני חוזרת למה שאמרתי עוד בהתחלה. קריטריונים שנורא קל לפרסם אותם, או שהם עוזרים לרשות כדי לעשות את העבודה שלה יותר בקלות, מפורסמים בצורה ברורה. קריטריונים שמצביעים על איך התקבלו החלטות, על איך נותנים דיווח, כמו פרוטוקולים, כמו ועדות, כמו תקציבים, כמו מידע הנדסי שמספר איפה שמים רמזורים ואיפה בונים דברים שרלוונטיים לי לחיים היומיומיים שלי, זה פחות מפרסמים, ועל זה אנחנו צריכים לתת דגש לאורך כל הדרך. אז אנחנו צריכים לשים לב ששני הקריטריונים, דרך אגב, בקטגוריה החדשה שלנו, הם גם בקטגוריה החדשה יש את שני הקריטריונים שקיבלו את הציונים הנמוכים ביותר. פרסום הפרוטוקולים של רשות התמרור, פרוטוקולים זה איך מתקבלות החלטות, והצגת אישורי ביטוח ותאריכי ביקורת של מתקני משחקים, שהילד שלי יוכל ללכת לשחק במקום שאני בטוחה שהוא תקין ושהוא בסדר, ולא מדווחים לי אם מתי קיבלו את האישורים ומתי עשו ביקורת על המתקני המשחקים האלה. כלומר, ככל שהמידע כולל פרטים המהווים סוג של דין וחשבון לתושב, ולכן מצביעים על מקור פוטנציאלי לביקורת התושבים, אנחנו רואים פחות שקיפות. זאת הנקודה החשובה שצריך לעבוד עליה. אני לא אחזור על זה כי דיברתי על זה פחות או יותר. אני רוצה עוד לנושא של היערכות העיר לחירום. הקטגוריה הזאת קיבלה גם ציון יחסית נמוך, ממוצע נמוך. הקטגוריה הזאת מדברת על כל פרסום המידע של לאן אנחנו יכולים להגיע ברגע שיש איזשהו מצב חירום, למי אנחנו יכולים לפנות. הקריטריון היחיד שיש לגביו מידע בצורה כמעט מלאה בכל הרשויות הוא על מחלת הקורונה, על מגפת הקורונה. מה שאומר שהרשויות נותנות מידע אחרי שמצב החירום קורה. אבל כל החוכמה היא לפרסם מידע על מצב חירום, על אם יקרה המצב חירום, כדי שאני אדע מה אני צריכה לעשות. ולכן זאת נקודה שרשויות צריכות לשים לב אליהם ולפרסם דברים מלכתחילה ולא בדיעבד. לא כי אחר כך קרה האסון ואז הבנו שאנחנו לא יודעים מה לעשות. הנה, יש לכם מראש, אתם יודעים, בין אם זה רעידת אדמה, בין אם זה מפגע מזג אוויר או כל דבר אחר, תנו לנו את המידע מראש ולא בדיעבד. ההמלצות שלנו חוזרות, אני חושבת, לאורך כל השנים. המלצות מאוד דומות. שיתוף פעולה בין רשויות, שיתוף פעולה בין רשויות חזקות לרשויות חלשות. אנחנו ממליצים כל הזמן לעשות את זה. רשויות שיודעות איך לעבוד, לעזור לרשויות שהן יותר חלשות. שיתוף פעולה בין העמותה לבין הרשויות לאורך כל הדרך, ושיתוף פעולה אולי מגורמים בממשלה שיקחו את הדבר הזה ויגידו ויראו כמה הוא חשוב, כי המשקל שמשרדי ממשלה ייתנו לדבר הזה ייתן אימפקט מספיק גדול שזה יצמח לשמיים. זה דבר שאנחנו רואים, 14 שנה הוכיחו כמה המדד הזה יכול לעזור לרשויות, כמה הוא טוב וכמה כדאי לאמץ אותו, לא רק במסגרת העמותה, אלא אולי גם בעזרת משרדי הממשלה. כמו שאמרנו, שימת לב מיוחדת שיש להקדיש לקטגוריות וקריטריונים שמהווים סוג של דין וחשבון של נבחרי הציבור, בין אם זה סביבה
בין אם זה הון אנושי, מידע הנדסי, פרוטוקולים, דוחות ותקציבים, דברים שלא מפורסמים מספיק בכל הרשויות, ולכן יש לשים לב אליהם. על זה דיברתי. תכנון ובנייה, תכנון ובנייה, אני רוצה להגיד משהו שאולי לא אמרתי. תכנון ובנייה בשנתיים האחרונות הפתיע אותנו מאוד לטובה. הגדלנו את מספר הקריטריונים בצורה משמעותית בשנתיים האחרונות, ורשויות קיבלו ציון ממש לא רע בדבר הזה. וההפתעה הזאת קרתה אחרי שהבנו שהרבה מאוד רשויות פשוט בנו תת אתר לתכנון ובנייה, ופרסמו את המידע לפי מה שביקשנו. כלומר, אמרנו, איזה יופי, תכנון ובנייה זה בדרך כלל היה קטגוריה שהיא עם פוטנציאל בעייתי מבחינת השקיפות שלה, מבחינת השחיתות הפוטנציאלית שיש בדבר הזה, ובכל זאת ראינו בשנתיים האחרונות. אז אמרנו, יופי, אז אנחנו רואים שיש התקדמות משמעותית, אבל כשהוספנו את תת הקטגוריה של מידע הנדסי ושם קיבלנו ציונים נמוכים, הבנו, כן, אנחנו בכיוון הנכון, אבל הדרך עוד היא ארוכה. ולכן צריך לשים לב גם לדברים ההנדסיים האלה, עוד קריטריונים, עוד קטגוריות שיכולים לדבר על הדבר הזה, שיכולים להבהיר את החשיבות של, של המידע הזה. ולכן אנחנו ממליצים לבנות אתר אינטרנט בכל רשות שמיועד למידע ההנדסי, ולהוסיף כמה שיותר מידע בהתאם גם לחוק וגם מעבר לחוק. אנחנו תכף מגיבים, לא, אני מסיימת. הדבר האחרון שאני רוצה להגיד זה שאנחנו מקווים שבשנים הקרובות, ב-2024 והלאה, אנחנו נוכל להוסיף עוד קטגוריות, עוד קריטריונים, ושיהיה לנו שיתוף פעולה מהרבה גורמים. הרשויות עצמן, איגוד האינטרנט הישראלי ומשרדי הממשלה, ואני חושבת שבזה זהו, סיימתי. תודה רבה לכם ובהצלחה לכולם. כן. הצלחתי לדבר. לא, לא, ראה, בבקשה, בבקשה, הנה. החזרתי, החזרתי. הצלחתי לדבר. תכף נחלק לכם את החוברות ותוכלו לראות בעצמכם בעצם היכן כל רשות נמצאת. בינתיים שהצלמים פה עושים את שלהם, אני מבקש לשתף, אתם יודעים שאנחנו לא נקיים מדד ב-2023, מאחר וזו שנת בחירות ואנחנו לא רוצים להשפיע, בטח. אני מקבל, חברים, אני מקבל את ההערה, התכנון, חברות וחברים, אני מקבל את ההערה ואנחנו נשמע תכף בהתייחסויות ואני רוצה כבר לענות. הסיבה שזה קורה לנו מבחינתנו, רצינו לסיים את המדד בסוף שנת 22. הדבר הזה לא הצליח, לא יצא. ולכן זה במהלך שנת 23. טוב, אני יכול לעבור? אתם תראו את זה תכף בחוברות. אתם תקבלו את זה בחוברות. תכף, תכף, תכף. אני מתכבד לפתוח כעת את החלק שהוא בעיניי משמעותי, כי לא רק הרשויות צריכות לשפר ולהשתפר, אלא גם אנחנו. ואנחנו צריכים לבדוק את עצמנו ואנחנו צריכים לראות היכן אנחנו יכולים לדייק את השירות הזה לטובת התושבים כמה שרק אפשר. אוקיי, חברים, התייחסות אישית. אנבל, בבקשה, קחי את המיקרופון ותעברי בין מי שרוצה להתייחס. אני... בקול רם, בבקשה. יש? כן. שומעים? סבבה. שם, מאיפה אתה? ניר, דובר עיריית כפר יונה. יופי. קודם כל, היה איזה קריטריון שלדעתי לא מספיק לקחתם בחשבון, שזה העניין של הנגישות. יש מסמכים, ואמרתי את זה גם שנה שעברה, ואמרו שהשנה התייחסו, ולצערי כנראה לא התייחסו,
יש מסמכים שאנחנו פשוט לא יכולים להעלות מבחינה חוקית. יש גם מספיק עורכי דין שמחפשים אותנו, את הרשויות עצמן, לטבוע, ובדיוק על העניין הזה. אז היו קריטריונים שביקשתם להעלות מסמכים, והסברתי, אני אישית, שאני לא יכול להעלות, ואגב, לא קיבלתי תשובה על זה, בגלל העניין הזה של הנגישות, צריך לקחת את זה בחשבון. יופי. זה אחד. דבר שני, לגבי התכנון ובנייה, גם כתבתי שיש לנו הכל בתוך ה... יש לנו תת אתר, וכתבתי שיש לנו שם הכל, ואז כאילו אמרו לי, לא, זה צריך להיות באתר עצמו, האתר הראשי. אז אני לא כל כך מבין. זה דבר שני. ודבר שלישי, העניין של הקוד אתי. אין לנו קוד אתי, מה אני יכול יופי. לעשות? אז בואו תעצור כאן וניתן לך שלוש תשובות מהירות, ואני אתחיל מהסוף. קוד אתי אין לכם? אני חושב... דובר יקר, כפר יונה. אין לכם קוד אתי, זה הזמן לשנס מותניים בשנת 2023 ולחבר לעצמכם קוד אתי. יש מעט חברות במדינת ישראל, אני רוצה להגיד לך דווקא מהמגזר העסקי, אין חברה שמתנהלת בלי קוד אתי, בלי חזון, בלי מטרות, בלי לראות את הדברים עין בעין. לגבי קוד אתי, יש המון חברות שישמחו לעזור לכם לבנות את הקוד האתי. זה מסמך התעודה הבסיסית שאומרת, ככה אנחנו מתכוונים להתנהג בעירייה הזו. לכן הוא חשוב, וזה שלכם לטיפולכם. לגבי שתי השאלות האחרות, אנחנו מכירים את הסיפור. אנחנו מכירים היטב את הסיפור של הנגישות. עכשיו, קודם כל, אם תסתכל מסביב, ב-121 רשויות, יש כאלה שפתרו את הבעיה לכל התביעות הייצוגיות שעליהן אתה מדבר. נכון, אנחנו מכירים. עכשיו, המטרה היא לא הציון, נכון, יש בעיה. יחד עם זאת, אנחנו רוצים שהתקציב שאושר, הרבה פעמים יש בעיה. אתם יכולים לשים באתר רק את מה שכבר קיבל, למשל, את האישור של משרד הפנים. ואז הוא שולח לכם ואת זה אתם מנגישים, כי אם לא, זה, כל השלבים האלה עולים הון. לכן אני אומר, תראו, הדבר הזה הוא לא, אתם יודעים, שחור ולבן. אנחנו צריכים לראות איך אפשר לשפר את זה, אנחנו צריכים להמשיך לעבוד על זה. מה שחשוב זה שבאמת הפרמטרים של התקציב, מה נעשה עם התקציב, יהיו שקופים. העיריות שמות את זה, נכון. אז לפעמים אין את כל הדברים, ולכן פה ושם נקודות, אנחנו מודעים לדבר הזה. עוד משהו, לגבי שאלתך האמצעית, לגבי משהו יהודי, אנחנו לא מצפים שיהיה דווקא אתר יהודי לתכנון ובנייה, אנחנו מצפים שזה יהיה בתוך האתר של העירייה. מצוין. עכשיו, אם נעשתה טעות ספציפית ולא תוקנה ולא שופרה, למרות שהיו פה אנשים שממש עבדו על כל הערה והערה, אני מוכן לפתוח ולהסתכל על זה, אבל זה לא העניין. יופי, תודה לך. התייחסויות נוספות. לוזית, תעביר את המיקרופון מאחוריך לקריית שמונה. בסדר? אם לא, אז לוזית תתקרב לכאן. לוזית, בואי תתקרבי שלא נמשוך פה את הכבל. מה? אבל אולי תשתפי אותנו במשהו, מה התהליך שעברתם וכיוצא בזה. את יכולה לעמוד להציג את עצמך. בוקר אור מכובדיי כולם. אנו רואים בשקיפות ערך עליון ופועלים כל העת כדי להנגיש את כל המידע לציבור התושבים ולציבור בכלל. כל המידע שיש ברשות הוא של הציבור וכך אנו פועלים. עמותת שביל מסייעת לנו בהנגשת כל המידע, וברמה האישית אני מתרגשת לומר לכם כי בזכות העלאת המודעות על ידכם קיבלתי תעודת הצטיינות על עבודתי בנושא הנגשת המידע. אנו בעיריית קריית שמונה בכלל ובאגף הדוברות וההסברה בפרט מבינים היטב את חשיבות שקיפות המידע. יישר כוח. יפה מאוד. תודה. התייחסויות נוספות, בבקשה. אין? עיריות נוספות, רשויות? מי פה מרשות מקומית? ראיתי שראש עיריית תמרה, אולי אתה רוצה לומר כמה מילים, בבקשה, אדוני. תודה לכם על הכל. אמרת לשנה, אתה קיבלנו
אני ציינתי את זה מקודם, אני לא יודע אם כבר היית פה, אבל ביאן הוא יוצא דופן, תדע לך. בטלפונים גם ביום שישי בלילה, אני בחול, אני רוצה להגיע. כן. רשויות נוספות, בבקשה. אם אין, אז אנחנו נעבור עכשיו לספר המדפדף כדי שתראו על מה אני מדבר. בואי נצא מכאן, נסגור את זה. אוקיי. אז ככה, זה הלינק שתקבלו בקישור, שאנחנו נשלח לכל המנויים שלנו, וכמו שאתם רואים, פשוט ניתן לדפדף ונותן תחושה של ספר, כאשר בעמודת התוכן אתם יכולים מיידית ללכת למשל לסיכום הממצאים, זה ייקח אתכם מיידית לתוכן הזה. ייתכן פה שהאינטרנט טיפה חלש, אבל... אתגרתי אותו טיפונת. מה? כן, יכול להיות, יכול להיות שבגלל זה. בוא ניתן לו קצת פחות, אתגר פחות... לא, אבל אני רוצה דווקא להראות שבעצם ניתן להגיע מכאן. אז בוא נראה במתודולוגיה. טוב, בכל מקרה, אתם לוחצים על כל אחד מהפרמטרים והוא אמור להיפתח, זה ייקח לו טיפה זמן, האינטרנט פה חלש ולכן זה לא נפתח. עכשיו, כיוון שזה דיגיטלי, כמו שאמרתי מקודם, אני חוזר על עצמי, זה חשוב. אם יש טעויות בציונים הסופיים, אנחנו נבדוק את זה ומיד נעדכן את, את הספר המדפדף שלנו, וניתן יהיה, אתם תוכלו להראות בעצם את הדבר הזה. למי שאתם רוצים להראות בצורה יותר מדויקת. חברים, אנחנו מתקרבים לשלב התודות, ואני לסיכום ולתודות, נילי, אם את רוצה להוסיף כמה דברים, ואנחנו נוכל לסגור את ה... רבותיי, קודם כל, דרושה רפורמה במערכת שביל לגבי טעות סופר שנפלה. אנחנו מתקנים אותה. בספר מדפדף, אני מקווה שכבר היום אתם תקבלו את התיקונים, זה לא מהותי. בספר נייר, בדפוס, פשוט נפלה טעות בין העברת המידע לדפוס לבין המידע שהיה אצלנו. זה קורה, אנחנו מודים לכם קודם כל שהעמדתם אותנו על כל מיני בעיות שהתגלו אצלכם, אצלנו, בקשר בינינו, זה אחד הדברים שבאמת דיברנו עליהם קודם, של חשיבות התקשורת בינינו לביניכם. המטרה העיקרית של המדד זה לשפר, זה לא לגלות תקלות ולא לתת ציונים גרועים חלילה, אלא כל הזמן לעלות יותר ויותר גבוה, וזה גם מה שהרשויות המקומיות ומי שעומד בראשן ומי שעובד איתן ובעבורן יודע את זה ומתבקש לדעת את זה. אנחנו ביחד נעלה כל הזמן את המודעות לשקיפות וביטוי מסוים שניתן להם גם באתר. אנחנו עוד פעם מתנצלים על הטעויות שנפלו, אנחנו נתקן אותם. כפי שאתם יודעים, 23 זו שנת בחירות, אז לא מקיימים מדד בשנת בחירות. ב-24 אתם תהיו כבר הרבה הרבה יותר מודעים, יותר משופרים, בעיקר אלה שפעם ראשונה נבדקו במדד. אז תודה רבה לכם על שיתוף הפעולה. ונמשיך ביחד לעשות יותר ויותר טוב. אנחנו רוצים להודות, ומיכאל עכשיו יודע גם לחברי הוועדה המייעצת. בבקשה, מיכאל. וצריך לציין ככה, אז בראש ובראשונה את גלית אבידר, שבעצם באמת בלעדיה לא היה פה. אני מתכבד גם להודות לפרופסור פני יובל מאוניברסיטת באר שבע, לחבר כנסת והשר לשעבר אופיר פז פינס, מר גיל זילברמן, שהוא אחראי על כל נושא של תכנון ובנייה אצלנו, דוקטור עדי קפליוק מוועד המנהל שלנו, פרופסור איתי ברי מאוניברסיטת חיפה, ולמעשה שותף בוועדה, חבר ועדה גם כן של הוועדה של המנהל של שביל, אדריכל חיים ישראלי. זה המקום גם להודות שוב לאיגוד האינטרנט כדי שנעשה שטאפ גם ב-2024 וכך הלאה.
חשוב לציין את הסטודנטים ששמה מופיעים, הסטודנטיות והסטודנטים ששמה מופיעים בחוברת, והם אלה שעשו בעצם את המדידות הראשונות, הם אלה שהסתכלו על כל הדבר הזה בפעם הראשונה, ורק אחר כך אנחנו לקחנו את זה הלאה. לפרויקט מתחברים בעצם, ולצוות שביל, שאנחנו יחד עושים את זה במסירות גדולה ובאהבה לטובתכם. חברים, להתראות בשנה הבאה, הרבה תודה. ותודה שבאתם. החוברות בחוץ, אנחנו עכשיו ניתן לכם את החוברות, תוכלו לתקן היכן שצריך תיקון בהתאם לדיגיטלי.